קורה. הגזמת לגמרי. אמרתי לך שאתה לא צריך להישאר פה. אני אמרתי שאני לא משאיר אותך לבד במרתף הזה. כלום לא יכול לקרות לי פה, אני מוגנת לגמרי. זה לא נכון. את יכולה למות משעמום. אני אמות מדאגה לימי לולב. מה קורה איתו? למה הוא לא חוזר? אתה בסדר. הצלחתם? זו הייתה אצלך, נכון?